הנה תמונות שצולמו היום בחטיבת הביניים יד גיורא בהרצליה. נר ראשון של חנוכה, בית ספר ממלכתי במדינת היהודים, סנטה קלאוס, עצי השוח, חגיגת קריסמס. אלעד צדיקוב הוא חבר מועצת עיריית הרצליה, יושב ראש פורום אחיות יהודית, שלום, ערב טוב. שלום לכם, ערב טוב, חנוכה שמח. אתה מגיע לחטיבת הביניים הזאת בשבוע שעבר, עוד לפני התמונות האלה שאנחנו רואים שם היום, בעקבות מה? אני למעשה קיבלתי תלונות של הורים על כך שהם קיבלו משימה לשיעורי בית מתוך, מהמורה לאנגלית, כדי להכין בעצם שיעורי בית לבחירה מאלמנטים של חג חנוכה או קריסמס לבחירתם. כמה מההורים הדבר הזה מאוד לא נחת דעתם העניין הזה, פנו אליי. אשר על כן אני בעצם מלומד ניסיונות וצריך לדעת שיש בעצם זירה רחבה שמתרחשת בהרצליה. אנחנו נמצאים בתוך זירה שבשנים האחרונות, לפני שנתיים, כמיצג סיום לבנות מצווה בבית ספר אילנות בהרצליה, נוכחנו לקיר שלם מלא בצלבים וישו. היה מהלך נוסף שלפני שנה וחצי, סגנית ראש העיר הובילה את חג הפסח והפסחה ביחד לילדי הרצליה פיתוח. והדברים עליהם תופעות שחוזרות על עצמן. ואשר כן אני פניתי במכתב נוקב לשר החינוך, כי באתי למחרת היום פנייה מבית הספר, תשמע, עשית טעות. המנהלת היא בעצם, זה לא רוחה, זה לא דבר שאמור לקרות. אמרתי, חברים, תראו, אם עשיתי טעות, אני ודאי אבוא ואתנצל. הגעתי לבית הספר, סיירתי במקום, אמר לי המנהלת, לא כך פני הדברים וכולי. ואפילו הוצאת מכתב התנצלות, כלומר, קיבלת את הדברים שהם אמרו לך, כתבת מכתב התנצלות, יכול להיות שלא הובנתי, נכון, ואז מגיעות התמונות האלה היום בבוקר. אתה מוזמן לבוא ביום שני למיצג, וגם ישלח לך את לשון המטלה שקיבלו הילדים, ישלח לך אותם. אני במשך מספר מנסה לקבל את המטלה, לא מקבל את המטלה, ואני ככה, מבירור שאני עושה, אני מבין שבעצם המיצג הוא לא קורה ביום שני, הוא קורה בעצם היום, יום ראשון, והמנהלת כמובן מתעלמת, לא חוזרת עליי עם תשובות, אני מגיע באופן של הפתעה לבית הספר, ומגלה את התופעות כפי שבעצם ראיתם בעצמכם. עכשיו אני רוצה לומר משהו, אני באמת אומר את זה בגילוי לב אמיתי, אני באמת חושב שמנהלת בית הספר, אין לה רוח בכוונה תחילה להזיד, להעביר ילדים על דתם. וגם לא חלק מהמורים ממה שראו עיניי, אלא ש. יש כאן למעשה חוסר יציבות, חוסר עמוד שדרה, שמערכת החינוך בישראל מעבירה מסר למורים ולצוות הניהול. יוצאת מציאות שבעצם כל מורה מרגיש כבשלו, שהוא בא לגיטימציה וזכות להיות פטרוני על ילדי ישראל, ובעצם להשיט את הספינה כפי ראות עיניו. כלומר, אתה לא מקבל את ההסבר הזה, אין תגובה אגב שאנחנו מקבלים, תגובה רשמית שאנחנו מקבלים מנהלת בית הספר, אבל אתה לא מקבל את ההסבר הזה כאילו רוצים לחשוף כאן את הילדים לאיזשהם אנשים אחרים, דתות אחרות, אמונות אחרות. הם שינו את הגרסאות מספר פעמים. הגרסה הראשונה שהם אמרו לי, אמרו, תשמע, מתוך בית ספר של 200 ילד, יש לנו שני ילדים שהם בני פיליפינים, ולכן אנחנו רוצים לתת את ההודעה, את האפשרות של הקריסמס. אמרתי, תראו, זה נראה לי מגוחך של שני ילדים, אתם, את כל ילדי ישראל, תנגישו אותם לקריסמס. אחרי זה, הגרסה השנייה הייתה, אנחנו לומדים אותם על כלל החגים, והנה אתה נותן לי כבר גרסה שלישית שאומרת שאין להם שום תגובה בעניין, וכולי, רואים שיש כאן סוג של, וגם אני גם הרגשתי מכך שבעצם היוזמה היא של מורה עצמאית, מורה לאנגלית שעושה כבתוך שלה. לפני שבועיים בחטיבת ביניים סמדר, מורה אחר יזם מעצמו, לקח 5 שעות חינוך והוראה של משרד החינוך, ובעצם המיר אותם על דעתו, כן. ללמד אבולוציה את ילדי ישראל. כל אחד בעניין של עצמו. לא כך פני דברים, צריך שיעמוד שדרה חזק, ברור, מהי הדרך שבה צריך להוליך את ילדי ישראל. אלעד צדיקוב, חבר מועצת עיריית הרצליה, יושב ראש פורום אחיות יהודית משפט. כן, אני רוצה לומר משהו אחד. אני מאוד חשוב לי שהדבר הזה הוא לא יתפס. כאילו יש איזשהו ציבור שמעניין לחפש את האחר. זה לא פני הדברים. לי מאוד חשוב מילדי ישראל שלומדים בבית הספר הזה. אני עצמי בוגר מערכות החינוך. אני גדלתי במערכת החינוך הממלכית הרגילה בהרצליה. דומני שחשוב שאף אחד לא ייקח פטרונות ילדי ישראל. אין לאף אחד את הזכות לבוא ובעצם להוליך אותם למחשבה שחנוכה זה חג של רוח זרה, רוח של את הדברים קודם, ואנחנו מודים לך מאוד שבאת אלינו. חג חנוכה שמח. חנוכה שמח, תודה רבה לך. תודה רבה לך.